כבר... את בוחרת לך בגדים? לא, אני חשבתי אולי להחליף פה עם משהו... איך... שלום, מרינה. אהלן. תשמעי... מה קורה? תגידי, מה את חושבת על הלבוש החדש שלי? מהמם, אני חושבת שהתלבשת באופנה יפנית מיוחדת. סגול ואדום ואפור. מעניין שאמרת אופנה יפנית. גם מעניין שלא אמרת איך אני לבושה, אבל אני לא אקח את זה לתשומת לבי, כי אני יודעת שזה מהמם. את מהממת באופן עקרוני. זה פאביולס. אבל מה זה, אמרת אופנה יפנית? ומה, אני לבוש אופנה יפנית? אני אגיד לך מה הסוד של אופנה יפנית, זה לערבב הכל ביחד ולא לחשוב מה. זאת אומרת, אדום עם ג'ינס, עם סגול. עם סגול ועם פייטים ועם מה שאתה רוצה. יש שם לסגנון כזה? כן, זה נקרא אריוקו. איך? אריוקו. אריוקו. בואו נשמע אתכם אומרים אריוקו. כן, למדנו משהו, אבל מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר... איך ילדים יכולים ללכת למי שאין תלבוש את החידה או ללכת אחר הצהריים? אז אני אספר לכם. כן. אופנה יפנית נולדה בתור מרד לבגד מסורתי שנקרא קימונו, שזה מין חלוק סגור כזה ומשהו מאוד מסורתי. שהוא נורא חונק, שאתה אוכל מרסוש וסוש, כן, בדיוק. אז בעצם הנוער היפני יצר איזושהי אופנה שהיא נורא מדליקה וצבעונית ומטורפת ומערבבת כל הסגנונות ביחד. את יכולה לתת לנו דוגמאות? כן. מה זה אומר? אז אני רוצה לספר לכם על שלושה סגנונות הכי בולטים. כן. שאחד זה גותי. גותי? שדווקא גותי זה לא צבעוני, נכון? זה שחור. לא, לא. זה שחור לגמרי. וואו, אני אוהבת את זה. כן. הנה, אנחנו רואים את זה. וואו. זה דון מתלבשת ככה מלא. זה יפה, לדעתי. בלו מאיים מתלבש בסגנון גותי יפני. ממש. אז זהו, אז זה מין שחור, כהה, אביזרים מיוקים. וואי, את זה אני מאוד אוהבת. אגב, זה נחמד, תחשבו ללכת בסגנון הזה למסיבת כיתה וו. נכון. זה יכול להיות מגניב כזה. ובעצם למה אני מראה את זה? כי האופנה היפנית כל כך משפיעה על האופנה שלנו, שאפשר למצוא את הפריטים האלה בקלות בכל מקום. היום רואים את זה בחנויות וגם בבגדי ילדים כמובן. אז גותי ראינו, מה... גותי ראינו. יש את הסגנון הבובתי היפני. הבובתי היפני? זה מתאים לך. זה מתאים לך. הנה, זה לידי ממש, איפתי, זה איפתי ואני, כן, בששטוס, זה משם. אז שמה זה אומר? זה אני אוהב. זה נורא רומנטי ועם תיק שהוא כזה, ועם גרביונים וגרביים, עם סחרה כזאת בקצה, ממש כמו בקצה. לדעתי הבנות פה מסתכלות, הבנות מסתכלות, ולאט לאט, הן אומרות, מה נלבש למסיבה ביום שישי? את הגותי או את הגובתי? חוץ מזה, יש עוד סגנון, נכון? יש עוד סגנון שהוא הכי מדליק בעיניי, שהלבשתי פה את הבובה. נחמד. וואו. גם הבובה הזאת מדליקה אותי. בכיף. אוקיי. שמה זה אומר? העיקרון של הסגנון הזה זה שאין כללים, אפשר לערבב הכל ביחד, צבעים מטורפים, פייטים. פייטים עם המשקש, עם הצבע, עם הזה. עם הצבע, עם הזה. הנה, אנחנו בדיוק רואים את זה גם עכשיו. עם גומיות, עם נטיות. וואי, עם חוקלות. זה אכן את עצמך לסיביר. זה בוא מוכן, לחורף הבא. עם בובות ועם גומיות מצחיקות. איזה מדליק. ותיק שלא מתאים בצבע. תראה, זה כל כך מתאים לך, אני חייבת לומר, שאני חושבת שללא ספק כדאי שגם אתה תלבש את הבגדים האלה. ממש לא, מירב. ואם אמרנו, רמזנו שגם לכם בבית יש עניין בנושא הזה, אז כן, כן, כבר מוזמנים, מה קרה? מוזמנים כבר להיכנס לאתר ערוץ הילדים ולהצביע את מי הייתם רוצים לראות כאן בסוף התוכנית, לבוש בסגנון אופנת רחוב יפנית. כמובן, טל מוסרי כבר עמד על הגובה. מרינה כבר חוותה דעה שזה מתאים לך. אבל רגע, אני רוצה לדבר איתם, כי הם צריכים להחליט, נכון? מי ילבש אופנת רחוב יפנית? נו, אתה. אז אתם חברים שלי ואתם אוהבים אותי, ולכן אני מבקש מכם בכל לשון של בקשה להצביע למרב פלדמן, הדוגמנית הבאה של ערוץ הילדים. תתקשרו, תצביעו ותראו את מרב באופנת רחוב יפנית. מרינה, אנחנו נגיד לך תודה רבה. איזה כיף. ואת תפגשי את טל מאוחר יותר. תודה רבה למרינה. יש לי פה פשוט איזה... אז מה ניש? יש לי פשוט איזה דיבור קטן עם הבובה פה, כי כמו שאתם יודעים... אה, זאת בובה. נכון. תורי את הידיים. בשבוע הבא אנחנו מתחילים בתחרות די מגניבה, כי אם אנחנו בענייני אופנה ובגדים, אתם בבית, לא תאמינו, יכולים להיות מעצבי על ולעצב את החולצה הבאה של ערוץ הילדים. וזה אומר שכל הילדים בארץ, וגם אנחנו, יכולים ללכת עם החולצה הזאת. ואתם כבר מוזמנים להירשם באתר, ואני הכנתי לך הפתעה שלי. באמת? מה הכנת לי? מאי. סלאם! ובכן, כן, דולצ'ה וגבאנה כבר התקשרו לגבי החולצה. ערוץ? זו החולצה שלי. זה מה שאת הצבת. זה מה שאני הצבתי, ואני חושבת שזה ייקח ללא ספק, זה העיצוב. אבל אם אתם גם רוצים לעצב, אתם מוזמנים להיכנס כמובן לאתר ערוץ הילדים.
אתם קבעתם שהיא הולכת להיות הדוגמנית הבאה של ערוץ הילדים. בואו נראה אותה באופנת רחוב יפנית, מירב פלדמן! האמת, אני מדמיין איך אני הייתי נראה עם הדבר הזה. טל, אין לי זמן לדבר, בבקשה. מה זה? זה החוזה דוגמנות שקיבלתי, אני מעצב על צ'יקה מורו, ועכשיו אתה מקנה בי.